תכנן במקור שיעור על הביולוגיה של צדפים, אבל במקום זה נעבור לטקסט בשם אוויר בד, שנכלל בפנזין סיפורים לפני השינה, ובאסופת ה-7 השנייה של חבורת ה-4. טקסט קצר. ובכן, תודה ששאלת, דוקטור. הגועל מתגנב פנימה דרך האוזניים, ומתפשט צמיגי בחלל החזה. לפעמים אני מנסה לנקז עודפים דרך העיניים. אילו הדמעות לא היו תופסות נפח במרחב, נראה שהייתי מסוגלת לאסוף את כולן לכדי אימפריה מפוארת של כלום. אני משתעלת ומייבבת ומתקשה לנשום. איזה יופי שיש תירוץ, אומרים לי החוץ והפנים גם יחד. ואני שורטת את גרוני וצובטת את מעטה האור החונק שלא השתלתי בזמן. במרכז הבמה, קולות הצחוק המעטלים מקיפים אותי ולא נותנים לי להימלט על נפשי. ואם נגזר עליי להיות ליצן החצר, כנראה שהמחשבה על חוסר יעילות המאבק שלי בגזרה הזאת גורמת לי להאמין בסיכוי הלא מחומש שאולי אין אני ראויה לחופש. הרי מניין לי שידע כיצד להשתמש בו גם אם יוצא לי על מגש של קצף, ומה אם כבר הוגש בכלל לא היה ביכולתי להבחין בסגולותיה של המנה, אני שואלת את עצמי, ובין האוזניים עוד מזון למחשבה מדיף ריח עז של ריקבון. יום אחד אתכנת את עצמי מחדש, אני מבטיחה לי. אני אעשה את כל מה שאני מצפה לו מעצמי, ואז יהיה בשבילי לעני הטובה ביותר בעולם, זאת שהייתי רוצה להביא אל ההורים הביתה, לנהל איתה חיים של נחת בבית מבודד בצפון, ולהתעורר לצידה בכל בוקר. ואז אני מסתכלת על עצמי מתוך המראה וצוחקת. תפסיקי לפזר הבטחות שאת אף פעם לא עומדת בהן. את אפס מאופס, אני אומרת, והדמות שנעמדת מול המראה נסוגה בעצב צעד אחד לאחור. תודה לכם.